שלום, אנחנו קבוצת ניאנקייטס. אנחנו אלופי המדינה בתחרות הרובוטיקה FLL של ארגון FIRST. תוכנית ה-FLL חושפת תלמידים צעירים כמונו לעולם האמיתי של אתגרים הנדסיים על ידי בניית רובוט אוטונומי לביצוע משימות ועריכת מחקר מקצועי לבעיות עולמיות. הזכייה מקנה לנו כרטיס טיסה לאליפות העולם שתתקיים בסנט לואיס, מיזורי, ארצות הברית. זוהי גאווה עצומה בשבילנו, ואנו מתכוונים לייצג את ישראל בכבוד אל מול עשרות מדינות ואלפי מתמודדים מכל רחבי העולם. לנסיעה נלווים אתגרים מסובכים ביותר, אך האתגר הגדול ביותר העומד בפנינו הוא מימון המסע, שכן הוא אינו נתמך כספית לא על ידי מערכת החינוך או המדינה, למרות שאנו משלחת של משרד החינוך. תוכלו לראות סרטון של הרובוט שלנו בקישור המצורף לתיאור, המחזיק בשיא העולם לביצועים הטובים ביותר. כדי לנסות להתמודד על תואר אלופי העולם ברובוטיקה ולהסב גאווה גדולה למדינת ישראל בתחום המדע והטכנולוגיה, אנו צריכים את העזרה שלכם. כל תרומה חשובה. הצלחתנו היא הצלחת המדינה.